רגע. זה תחרות של הכותבים הצעירים. אמיר כמובן לקח את הפרויקט במו ידיו, ובאור הזרקורים. קדימה. תפילה. אנחנו הילדים של קיץ 2014. נולדנו במלחמת צוק איתן. אז לא הבנו מה זה מלחמה, היינו קטנים. היום אנחנו מבינים. אז לא כאבנו, היום אנחנו כאובים. אז לא פחדנו, היום אנחנו פוחדים. אז היינו תינוקות תמימים. לא ידענו שבמלחמה יש כל כך הרבה מתים. אז לא צעקנו, היום אנחנו צועקים. צועקים מהלב ומהנשמה. איך זה ש11 שנים חלפו ואנחנו עדיין במלחמה? איך השמש זורחת כאילו כלום לא קרה, והגלים בים מכים בסלע וחוזרים בחזרה. כל יום נושא אני בלב תפילה, שיחזרו החיילים הביתה בריאים בשלום ובמהרה. שיחזרו החטופים, המשפחות כבר משתגעות, מדינה שלמה כבר שנה זועקת בדרכים וברחובות. למשפחות האומללות אין כוח, הם מותשים. אני מרים עיניי למעלה לעננים, ובליבי תפילה לאלוקים. אלוקים, תעשה בבקשה שיהיה שלום, ושכל המלחמה הזאת הייתה רק חלום. וואו, וואו, כפיים. כפיים. מדהים, מדהים. כל הכבוד, אמיר. כל הכבוד.